בעיניים אף פעם, אני חושבת שלאף חוקר לא קל, אבל אני חשבתי שהאכסניה הזאת היא מספיק חשובה כדי לחרוג ממנהגי, אני מנסה לא לעשות את זה. אז ככה. נעבור. אז המחקר נערך על ידינו, מכון ברוקדייל, שכאמור הוא מכון למחקר יישומי שכפוף לג'וינט העולמי, וככה בגילוי נאות, המחקר בוצע ביוזמת יחידות הסיוע ואגף לשירותים אישיים וחברתיים, וממומן בסיוע האגף הבכיר לתכנון, מחקר והכשרה במשרד הרווחה והשירותים החברתיים, ככה חשוב לי להגיד את זה נכון. אוקיי. השגות והערות בסוף, בבקשה. ככה. אני יוצאת מתוך נקודת הנחה שבפני הקהל הזה אין צורך להסביר את החוק וגם לא להציג את יחידות הסיוע. עם זאת, חשוב לי להדגיש שמטרת מפגשי המהות, כשמן כן הן, מידע, היכרות ותאום, והמטרה היא באמת להעריך ולהעביר מידע לצדדים על אמצעים חלופיים לתביעה משפטית, ומה שאנחנו, קוראים בעצם אינטק, שמטרתו להעריך את ההתאמה של הצדדים להליך החלופי, ומתן מידע באשר לכך, כאשר בסופו של דבר ההחלטה באיזה הליך לנקוט היא של הצדדים. זאת אומרת שהחוק בעצם וההחלטה על החוק של המחוקק נשענת על פרדיגמה של המשפט הטיפולי שלא מוקדש פאנל היום. כלומר, המדינה בהחלט מעודדת באמצעות מפגשים אלה אמצעים חלופיים לתביעה או להליך משפטי בסכסוכים משפחתיים. יש כאן בפירוש אמירה. וחשוב להגיד את זה, של המחוקק, שחשוב שככל הניתן שהסכסוך יתנהל מחוץ לכותלי בתי משפט או בתי הדין. אך המדינה אינה מחייבת את הצדדים לטיפול או לגישור, אם בתוך יחידות הסיוע או מחוץ עליהן. וגם במרבית המקרים אינה מממנת אמצעים חלופיים, היא אינה מממנת, וזאת בניגוד למה שקורה במדינות רבות בעולם המערבי, ששם כן יש חיוב של גישור, טיפול וגם מימון שלהם. רק אקח קצת מים, רגע. מתוך רעיונות עומק של עם אנשי מקצוע, עולה בבולטות שמפגשי המהות אמורים להיות, לפחות לתפיסתם, פסק זמן. פסק זמן עבור הצדדים שהמאבק, פסק זמן ממה? בעצם מהמאבק שהם שרויים בו, שהוא נועד לחשוף אותם למידע על דרכים נוספות ליישוב הסכסוך ולאפשר להם לבחון בדרך המתאימה להם ליישב את הסכסוך המשפחתי, אם בהליך המשפטי או בהליך חלופי. אני מזכירה שהליך המהות הוא עד 4 מפגשים, לפחות לפי החוק, אנחנו מיד נראה מה קורה בפועל, ובהתאם המטרות של המפגשים צנועות יחסית, וכך צריך לראות אותם ואני חושבת גם לבחון אותם. אז לגבי מטרת המחקר, מדובר במחקר של הערכה מעצבת, זאת אומרת, מחקר שנעשה תוך כדי ההטמעה של מפגשי המהות, אנחנו מיד נראה מתי זה נעשה יחסית, תודה, יש לי, יחסית לתחילת המפגשים והטמעתם, כאשר מדובר בעצם בהטמעה ראשונית מאוד של מפגשי המהות, הבחינה של ההטמעה הראשונית של מפגשי המהות והתוצאות הראשוניות שלהם, וכן ניסינו לזהות מה השינויים שצריך לבצע תוך כדי תנועה. אז אני אומר ככה באמת בענווה שההערכה המעצבת הזאת, המטרה שלה הייתה לבחון קודם כל האם אנחנו בכלל בכיוון.
וגם לנסות להגדיר מהן התוצאות או מהי הצלחה בכלל של מפגשי המהות, וגם לנסות לזהות מה אנחנו יכולים לשפר ומה חשוב שנשפר ככה כאן ועכשיו תוך כדי תנועה. לגבי שאלות המחקר, בגדול אנחנו עשינו זאת, מהם מאפייני וצרכי המשפחות שהשתתפו במהות, מהם דרכי העבודה במסגרת המהות, כאשר המוקד היה לזהות גם חוזקות וגם מוקדים לשיפור. נקודה נוספת הייתה לנסות ולתפוס את החוויות והתפיסות של לקוחות שהשתתפו במפגשי המהות, וגם כן מה התפיסות שלהם לגבי החוק, וכן מה עם תוצאות הביניים והתוצאות הסופיות קצרות הטווח, או מה שנקרא אולי יותר midterm outcomes של מפגשי המהות. אני אעבור למערך המחקר כדי לבדוק את השאלות שהן באמת ככה רחבות. אז אנחנו בחרנו במערך די מורכב, שהוא מורכב מחלק האיכותני ומחלק כמותני. מבחינת החלק האיכותני, אנחנו ראיינו אנשי מקצוע בשתי פעימות, זאת אומרת בשתי נקודות זמן, בתחילת התהליך וגם לאחרונה, כאשר ראיינו את עובדי יחידות הסיוע בדרגות שונות, מרמת המטה, מנהלים ועד לעובדי השטח, שותפי תפקיד, אם זה פקידי סעד, עורכי דין, עורכי דין פרטיים, שותפים או משתתפים בוועדות, חברי ועדות ההיגוי של החוק, השתתפנו גם כן בוועדות של הכנסת שהתייחסו לנושא. גם ניסינו לראיין שופטים, בינתיים עוד לא קיבלנו אישור לצערי, אנחנו עוד מנסים ומקווים. כמו כן אנחנו נקיים בימים אלה ראיונות עומק עם 8 לקוחות של יחידות הסיוע, וזה כהשלמה או תוספת או העמקה של הסקר שאני תכף ארחיב עליו, ועליו אנחנו נתמקד היום בהצגת הממצאים. מבחינת המידע הכמותני, היה לנו גוף מידע די נרחב, מנהלי וקליני, שנאסף על ידי יחידות הסיוע והועבר אלינו, שניתחנו אותו, כאשר הוא כולל גם כן אינטייק שנעשה לפחות לחלק מהמשתתפים במהות, וכן סקר טלפוני שערכנו בקרב הלקוחות, 120 גברים ו-120 נשים שהשתתפו במפגשי המהות. אוקיי, אז השקף הבא מציג ככה יותר לעומק את הסקר הטלפוני. אז כפי שאמרתי, 120 גברים ו-120 נשים שבעצם מייצגים משפחות שונות, כלומר 240 משפחות שהשתתפו במפגשי המהות. הגיעו לפגישת מהות ראשונה בין מרץ לבין יוני 2017, אז אם הרי המפגשים או כל המהלך החל ביולי 2016, אז אפשר לראות שהמחקר נעשה די בצמוד לתחילת המהלך, כאשר הסקר נערך 4 חודשים אחרי המפגש הראשון, כלומר בין יולי לאוקטובר 2017. חשוב לי לציין את מגבלות המחקר, כל מחקר יש לו מגבלות, בוודאי מחקר של הערכה מהצוות. קודם כל, מבחינת עיתוי המדידה, אנחנו, כפי שאמרתי, הערכה נעשית תוך כדי הטמעה, יש לכך מחירים, ההטמעה היא מלווה בחבלי לידה, והם באים לידי ביטוי בממצאי המחקר. אני בטוחה שאם המחקר יעשה, ואני חושבת שחשוב שיעשה מחקר עוד תקופה, עוד כמה חודשים או עוד שנה, אנחנו נראה ממצאים גם אחרים. כמו כן, הסקר נעשה 4 חודשים לאחר פגישות המהות, כלומר, התוצאות שאתם תראו מתייחסים למה שדיווחו לנו לקוחות 4 חודשים אחרי תום המהות, זאת אומרת, שאם היינו פוגשים אותם עוד חצי שנה, יכול להיות שהתוצאות היו משתנות, ואני אתייחס לזה בהמשך, אני אבהיר את זה.
לגבי אוכלוסיית המחקר, אנחנו בעצם הגענו, לפחות בסקר, למשתתפים בפגישת מהות אחת לפחות. זאת אומרת, כל אלה שלא השתתפו במהות, בחרו לא להגיע, או מאיזשהו סיבה לא היו במהות, אז אין לנו, הם לא משתתפים בסקר, וזו מגבלה, אבל מה שיש לנו זה כל מי שכן היה וכן עבר את התהליך. כמו כן, אין ולא יכולה להיות קבוצת ביקורת, כיוון שאנחנו נאמר כאן שמדובר בפיילוט, זה לא פיילוט, חברים. בעצם אתם התחלתם בהטמעה של כל אוכלוסיית ישראל בתהליך שפתחו, שהגישו בקשות ליישוב סכסוך ללא פיילוט, אוקיי? אז זה בעצם הערכה, ולכן אי אפשר גם היה לעשות קבוצת ביקורת, כי לא היה למי להשוות, אוקיי? למי שלא עשה, לא עבר את התהליך. כמו כן, כמובן, כמו כל מחקר כזה, יש הטיית הענות, זאת אומרת שאנשים שבחרו להשתתף במחקר, כמובן שיש להם, יכולים להיות להם מאפיינים אחרים, ויכול להיות שהם לא מייצגים עד הסוף את אלה שבחרו לא להשתתף. אבל זאת מגבלה גם שאנחנו יכולים להתמודד איתה. נסביר אולי אחר כך. טוב, אז נעבור אם ככה לממצאים. השקף הזה, בעצם מה שהוא מראה לכם, הוא מראה אילו נושאים הלקוחות אמרו, או הנשאלים אמרו, שהיו כלולים בתוך הסכסוך בזמן מפגשי המהות, בזמן שהם היו במהות. ומה שאנחנו יכולים לראות כאן זה בעצם את מספר האנשים שענו לגבי כל נושא, שהנושא הזה היה חלק מהסכסוך שלהם, כן? אז באופן לא מפתיע, אנחנו יכולים לראות ש-154 מתוך ה-240, אתם זוכרים, היו לנו 240 משפחות, אמרו שגירושין ופרידה היה הנושא, והיו עוד נושאים, כמובן רכוש, מזונות של אחד הצדדים, וכן נושאים שקשורים לסכסוך ההורי, מזונות ילדים, הסדרי קשר ומשמורת. אני כן אציין לגבי זה ששלושת הנושאים של סכסוך הורי, בעצם 65% מהנשאלים אמרו שלפחות נושא אחד של הסכסוך ההורי כלול בסכסוך שלהם, אוקיי? כך שקבוצה די נרחבת הגיעה בנושא של סכסוכים הוריים. אוקיי, על זה אנחנו נדלג רגע. השקף הזה מתייחס לעוצמת הסכסוך במשפחה. כלומר, לכל אחד מהנושאים שאני הצגתי קודם, אנחנו שאלנו בעצם עד כמה, מהי עוצמת הסכסוך, מהי עוצמת הסכסוך בנושא הספציפי, בוא נגיד משמורת, כן? בין 1 ל-10, תדרגו לנו. ובעצם מה שכאן אנחנו רואים זה את שיעור האנשים שבעצם אמרו שהנושא היה בעוצמה גבוהה מאוד, זאת אומרת גבוהה ביותר, 8 ומעלה. מ-1 עד 10 הם הגדירו את נושא הסכסוך כ-8 ומעלה בעוצמה שלו. מה שאנחנו רואים כאן בשקף זה בעצם את מספר הנושאים בעוצמה גבוהה מאוד שנכללו בסכסוך במשפחה הספציפית, אוקיי? אז בחלק הבהיר בעצם אנחנו רואים ב-32% מהמשפחות לא נכלל אף נושא בעוצמה גבוהה מאוד בסכסוך. ב-32% נכלל נושא אחד בעוצמה גבוהה מאוד, 8 ומעלה. עוד 16% שני נושאים נכללו בסכסוך בעוצמה גבוהה. ו-20% היו 3 נושאים שנכללו בסכסוך שהיו בעוצמה גבוהה מאוד. זאת אומרת שיש לנו 1 מתוך 5 מהמשפחות שעוצמת הסכסוך היא מאוד גבוהה ב-3 נושאים, כלומר מדובר בסכסוך מורכב ועוצמתי. אם אנחנו ניקח את שלושת המשולשים שנמצאים מצד שמאל, אנחנו יכולים לראות ש-68% מהמשפחות שהגיעו למפגשי המהות, שהשתתפו במפגשי המהות, הסכסוך היה בעוצמה גבוהה ביותר, לפחות בנושא אחד.
אוקיי, מבחינת מפגשי המהות, אז כפי שאמרתי, החוק מחייב שהמפגשים יהיו, שיהיו עד 4 מפגשים, ובאמת לא היו, לא הייתה אף משפחה שהייתה ביחידת הסיוע בטיפול מעל ל-4 מפגשים. אנחנו כן יכולים לראות ש-52% מהמשפחות נערך בהם מפגש אחד של מהות, עוד 24% שני מפגשים, כלומר שיש לנו מעל 70%, כן? של משפחות שבהם התקיימו עד שני מפגשים ביחידות הסיוע. עכשיו ניכנס קצת לתוצאות. כרבע מן המרואיינים דיווחו כי הם קיבלו מידע חדש בפגישות. הרי אחת המטרות היא להעביר מידע, וחשוב שהמידע יהיה רלוונטי וחדש בוודאי. אז רבע אמרו לנו שכן, כן אני רוצה להגיד שיש התאמה מאוד מאוד, יש הלימה מאוד גבוהה בין מספר המפגשים שהתקיימו ביחידות הסיוע לבין שיעור הנשאלים שדיווחו על מידע חדש שהם קיבלו, כך שמי שהיה 4 מפגשים, אני לא אגיד את הכל, אבל 4 מפגשים, כבר אנחנו רואים 45% מהנשאלים שאומרים שהם קיימו מידע חדש. לגבי כל מי שדיווח על מידע חדש, שאלנו האם המידע היה ברור והאם המידע היה מועיל ותורם. כאן מה שאתם רואים זה הנתונים לגבי אלה שאמרו לנו שהמידע היה ברור במידה רבה או במידה רבה מאוד. אנחנו רואים שזה 90% מהנשאלים שדיווחו על מידע חדש שהם קיבלו, וגם 77% שאמרו שהמידע היה תרם להם במידה רבה או במידה רבה מאוד. כך שכאשר מקבלים מידע חדש, אז המידע הוא משמעותי. אוקיי, הגעה להסכמות. אני הדגשתי שהמטרה היא לא לעשות גישור בתוך יחידות הסיוע. בכל זאת אנחנו רואים שהלקוחות, 37% מהלקוחות דיווחו על כך שהם הגיעו להסכמה זמנית או קבועה אחת לפחות, וכן 6% אפילו שהגיעו להסכם גירושין מלא. חשוב לי לציין שיש הנחיה לפחות בחלק מיחידות הסיוע שלא לנסות אפילו להגיע להסכם מלא, לפחות בשלב הזה, כיוון שיש צורך בנוכחות של עורכי דין ויש בעיה עם תקינה של עורכי הדין ועם הפניות שלהם. אוקיי, השקף הזה מתייחס למה הלקוחות אמרו לגבי הנכונות שלהם לפנות לאמצעים חלופיים להליך המשפטי בתום מפגשי המהות. אז אפשר לראות ב-35% מהמשפחות אף אחד, שני הצדדים לא היו מעוניינים. זאת אומרת, שאלנו, הרי אנחנו שאלנו רק אחד מהצדדים. שאלנו לגביו ושאלנו לגבי הצד השני. אז אוקיי, 35% שני הצדדים לא היו מעוניינים, ב-27% שני הצדדים כן היו מעוניינים. מעניין לראות שרק 5% אמרו שרק הצד השני היה מעוניין, ו-33% שרק הם היו מעוניינים. אני אציין שלא היו הבדלים בין גברים ונשים, לא היה הבדל מגדרי בהקשר הזה. תזכרו את הנתון של ה-27% של שני הצדדים שהיו מעוניינים, שהרי כדי ללכת בסופו של דבר בפועל להליך כזה צריך את הנכונות של שני הצדדים. נראה את זה בהמשך. אני רוצה דווקא להגיע לכאן ואז נחזור אחורה. אז ככה, אז אנחנו רואים אני רק אסכם, ההופכי של ה-35% שלא היו מעוניינים אומר שב-65% מהמשפחות, לפחות אחד הצדדים היה מעוניין ביישוב הסכסוך באמצעים חלופיים להליך המשפטי, ו-16% בעצם פנו בפועל. זאת אומרת, וזה 4 חודשים לאחר תום מפגשי המהות, זאת אומרת שיכול להיות שבהמשך יפנו עוד. תזכרו שיש בעצם עוד כ-10% שאמרו לנו כן, שנינו היינו מעוניינים, והשאלה איפה הפער הזה, ואנחנו צריכים עוד ללמוד אותו ולהבין.
עוד נתון מעניין נמצא למטה, שב-51% מהמשפחות אחד הצדדים פתח בתביעה משפטית, שוב בזמן הסקר. אוקיי? זה לפי הדיווח של של הנבדקים כמובן. נחזור רגע אחורה. אז דיברנו על ה-51% האלה, אז זה מתחלק בין המגדרים, בין בחלוקה המגדרית. אז אנחנו ראינו ש-69% מאלה שפתחו את התיקים היו נשים, ו-31% היו גברים, זה היה גבר שפתח את התיק. גם את זה, זה גם כן נתון מעניין שיש שווה לשמוע מכם מה אתם חושבים על זה. וגם אנחנו צריכים לראות האם זה נמצא באלימה למי שהגיש את הבקשה בתחילה, האם הגשת הבקשות גם כן יש שם איזשהו פער מגדר, על בסיס מגדר. אוקיי, אז זה ראינו כבר. אוקיי, תוצאות נוספות. אוקיי, תוצאות נוספות שאנחנו זיהינו ורצינו לבדוק האם באמת הלקוחות מדווחים עליהם, מופיעות כאן, ואפשר לראות ש-37% מהנשאלים דיווחו שהפגישות סייעו להם להבין את הצרכים והרצונות של הצד השני, 33% שהפגישות תרמו להפחתת עוצמת הסכסוך, 39% שהפגישות סייעו להבין את השפעת הסכסוך על המשפחה. אלה שני הנתונים האחרונים בעצם יכולים מאוד לקדם את הדבר הבא, שזה הפגישות עזרו מה שרציתי להגיד, שבעצם גם היכולת של בני הזוג להכיר את הצרכים של האחר וגם את היכולת להבין את ההשפעות על הסכסוך באמת יכולות להוביל בסופו של דבר לכך שהם יפנו לפתרונות חלופיים ויבינו ויבחרו בדרכים אחרות שהם לא דרכים של מאבק. 40% אמרו שהפגישות עזרו להם להכיר דרכים לפתרון הסכסוך באמצעים חלופיים. ועוד נתון מעניין הוא שבקרב אלה שאמרו לנו שהם פתחו בהליך משפטי, פתחו בתביעה, בעצם 37% מתוכם אמרו שהפגישות סייעו להכין את המשפחה להליך המשפטי. זאת אומרת שהם הגיעו אחרת להליך. ב-191 זה אלה שהמשיכו להליך משפטי, נכון. אוקיי, מפאת קוצר אני לא אכנס לעניין של הקשר עם העובדת הסוציאלית ועם עורכת הדין, למרות שזה מעניין לפי דעתי. אני כן רוצה לסיים בהקשר הזה ולראות לכם מה אמרו לנו לגבי החוק. בירוק זה בעצם העמדה לגבי החוק לאחר קיום, בעצם כיום, זאת אומרת במעמד הסקר, והכתום זה לפני ההגעה לפגישות המהות. אז אנחנו יכולים לראות שגם בעמודות הכתומות, כלומר גם לפני ההגעה לפגישות המהות, רוב הנשאלים, רוב אלה שהגיעו למפגשים והשתתפו בהם, אמרו שהעמדה שלהם הייתה חיובית, זה עומד על 57, אחר כך אנחנו יכולים לראות עלייה, ש-66% דיברו על עמדה חיובית. אנחנו רואים, למשל, אם נדבר על היום, אז 18% דיווחו על כך שהעמדה שלהם היא לא חיובית ולא שלילית, ועמדה שלילית עמדו על 16% ולא היה שינוי בשיעור הזה באופן משמעותי. כן, אנחנו רואים ש-25% מהנבדקים שינו את דעתם על החוק לחיוב לאחר קיום הפגישות. אוקיי. טוב, אני לא אחזור על הסיכום כי באמת זה ככה די קצר. אני כן רוצה להגיד, אני נזהרת ממסקנות כרגע, שוב, כיוון שאנחנו מדברים על ממצאי ביניים, כן אפשר להגיד בזהירות שאנחנו רואים בהחלט
אפשר להצביע על תוצאות חיוביות לגבי חלק ניכר מהלקוחות. אנחנו צריכים ללמוד ולנסות לחשוב יחד איך בדיוק להגדיר הצלחה של מפגשי המהות. ובגדול ניתן, אני חושבת שמה שחשוב להגיד, שלהגדיר הצלחה של המהות זה לא פשוט, כן? לא מדובר רק בהעברת מידע או רק בהגעה להסכמה כזו או אחרת, אלא באמת איזשהו שינוי שגם לוקח זמן, ייקח זמן לראות אותו באופן באמת יותר עמוק לאורך הזמן. זהו בגדול. אם יש לכם שאלות או התייחסויות? כן. כן. ושתיים המשיכו להליך המשפטי הזה. ראיתי נכון? נכון, לא, אבל זה טעות, אתה צודק. זה טעות, אין שם, יש שם איזושהי טעות. אתה צודק, אני עכשיו ראיתי את זה, נכון? נכון. לא, לא, זה לא, האם הוא לא נכון שם. זה 51 אחוזים מתוך 240, בואו נחשב יחד כרגע. כן. לא, שואלים כאן האם 51 אחוזים זה חיובי או שלילי. אני רוצה להגיד את ההופכי, בסדר? 49 אחוזים מתוך אלה שעברו את תהליך המהות לא פתחו בתביעות, לפחות בזמן שאנחנו בדקנו, אוקיי? עכשיו, אם לא היה מוכל לחוק הזה, אוקיי? אז כולם היו הולכים על תהליך של תביעות, אולי, לא? או שלא. אנחנו נתחיל מזה שקודם כל בוודאי, רק שנייה. מה המסקנות? נכון. שואלים כאן האם טוב לנו או רע לנו, ואם אנחנו יכולים לבוא עם איזושהי שורה תחתונה, ואני חוזרת ואומרת, בטח כרגע אני לא יכולה לבוא עם איזושהי שורה תחתונה, ואני גם חושבת, אני חוזרת ואומרת שמה ש... מה שאנחנו בחנו זה את מפגשי המהות ואיך איזשהו שמנו זרקור על החוק או על חלק של יישום החוק, שהוא חלק משמעותי, אין ספק. אבל... לא, השאלה שלי היא 6% הסכמים שהגיעו לידי סיום. זה הצלחה. אני חוזרת ואומרת מה שאמרתי בתחילת דבריי, ולא סתם אמרתי שלא קל לי להציג ממצאי ביניים, אוקיי? שבהחלט, בכזאת שאלה כבדה, שהיא שאלה, אני מסכימה, של בדיקה של רפורמה כל כך גדולה, בוודאי שבשלב זה, אתה לא תשמע אותי אומרת לכאן או לכאן, זה נכון או לא נכון. אני אומרת שוב, אנחנו רק הצבענו על איזשהו כיוון, בטח כרגע. עכשיו, האם אותם אנשים היו בכל זאת פותחים בהליך, זאת אומרת, האם אותם 49 אחוזים שבסופו של דבר לא פתחו בהליך, ואני אומרת אחרי 4 חודשים, גם אם לא היו המפגשים האלה, לא היו פותחים. אין לי תשובה על זה, כיוון שכפי שאמרתי, לצערי אנחנו לא יכולנו לעשות איזושהי קבוצת ביקורת.
בהקשר הזה. מה שכן, וזה אני רוצה לצטט את מה ש... מזכר של הילד שקד, שבעצם דיווחה על הנתונים של הנהלת בתי משפט. רגע, רק שנייה. מובשת קצת. שם כן יש, הם בדקו את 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 התביעות בעצם בשנה, כן, לעומת שנה שעברה, וכן רואים ירידה מאוד דרסטית בהגשת התובנות, או איך שאתם לא קוראים לזה, בסדר? כן, אבל ירידה מאוד משמעותית של, אני חושבת, גם בבתי הדין וגם בבתי המשפט. זאת אומרת, כן, לפחות שם כן אפשר לראות ירידה. בכל מקרה, מה שאנחנו בדקנו זה יותר את התפיסות של הלקוחות לגבי התהליך שהם עברו. את התפיסות של הלקוחות לגבי התהליך שהם עברו. בסדר? זאת אומרת, האם הם חושבים שזה עזר להם במשהו? האם הם חושבים ש... האם הם היו מרוצים ממה שקרה שם? האם יש להם איזה שהם... אפילו אלה שפתחו תיק, אז יש לכך משמעות לאיך הם מגיעים לתוך הדיון. זאת אומרת, זה מה שאנחנו בדקנו. אוקיי? כן. אני לא שומעת. כן. לפני חקיקת החוק להסדר התדיינות, אז יש להם למה להשוות. אבל לקוחות שמעולם לא היו בהליך של בית משפט למשפחה, אין להם למה להשוות. אז השאלות האלה הן קצת... יש להם ברירה? אין להם ברירה. כן, רגע, שאלה אחרונה נאמר לי כאן, ואני רוצה... רגע, כן. בהחלט, לגמרי. אני רוצה באמת להזמין אתכם לפנות אליי אחר כך, גם במייל, גם בטלפון, אם יש לכם איזה שהם ככה מחשבות או רעיונות, אנחנו מאוד מאוד נשמח, או בהחלט שאלות נוספות. אז תודה רבה.